שלום לכולם. כל מי שרואה את סליחה, כל מי שרואה את התמונה הזאת ישר מקבל פריחה עוד לפני שמרסס בכלל ריסס משהו. למיקרופון, כן. אז אני פשוט רוצה להזכיר שני דברים. אחד, כל מה שאנחנו מיישמים, כל תכשיר, בין שזה חיידק, בין שזה תוצר של חיידק, בין שזה אנטיביוטיקה, בין שזה תכשיר כימי סינתטי, זה הכל תכשירים, אגב, על פי הגדרות רגולטוריות. הדבר השני, את כולם גם צריך לפזר טוב, ואני מתחבר להקדמה של הספר של צבי אבידוב, הרפז וסבירסקי, שצריך להבין מה אנחנו עושים, ואני אנסה להתמקד בהרצאה היום בדיוק על הנושא הזה. כי אם אנחנו מדברים על פעילות המעבדה, אז כשאנחנו מדברים על יישום אמצעי הדברה, לרסס שמנים צמחיים, כמו שעשו אבי גרינשטיין עליו השלום, דן וירוב עליו השלום ואחרים, זה הדברה כימית או זה הדברה לא כימית? אם אנחנו מדברים על פיתוח טכנולוגיות להדברת פגעים בקרקע, חיטוי סולארי שפיתח יעקב קטן ושותפים אבי גרינשטיין, אבי השלום ואחרים, זה הדברה כימית או זאת לא הדברה כימית? זה בסדר או לא בסדר? אם אנחנו מדברים על פיתוח טכנולוגיות להדברה של פגעים בתוך מערכות סגורות כדי לצמצם את הפיזור שלהם, זה בסדר או לא בסדר? אנחנו צריכים להתמודד עם פגעים פולשים. זאת אומרת, זה לא בדיוק שחור לבן, אבל מה שבטוח, כדי להצליח, צריך לעשות את זה כמו שצריך. ואני רוצה להתמקד בדיוק בנושא הזה, אבל ברשותכם, קצת לפני זה, אמרה דנה שאני יכול להשתלב במכון להגנת הצומח, אני לא יודע, אני צריך לשאול את אשתי קודם, אבל אני חושב מה שיותר חשוב זה מה אנחנו עושים. ומה שאנחנו עושים במעבדה ליישום אמצעי הדברה, ששייכת ומשויכת למכון להנדסה חקלאית, אז תנו לי רגע להחזיר אתכם טיפ-טיפה בזמן. מכון להנדסה חקלאית זה הילד מעבר לרחוב. מהצד השני של הכביש, ב-1956, מנכ"ל משרד החקלאות החליט להקים את המכון לציוד חקלאי, מסונף לטכניון, והוא היה אמור לבדוק כלים חקלאיים, וביניהם, אגב, גם כלי ריסוס. ב-1956-7 עבר לאתר תהל, איפה שאנחנו נמצאים כיום, אתר תהל, תכנון המים לישראל, סיים את מבצע מוביל המים הארצי, פינה את המקום, המכון לציוד חקלאי עבר לשם, עם התשתיות שהיו שם, והם נשארו עד היום. לטוב ולרע. ב-1964 הוקם איזשהו ייחוד של כל הגופים שעסקו בהנדסה חקלאית, שזה היה בעיקר גופים במשרד החקלאות, מדור למשק חקלאי במכון לפריון העבודה והייצור, התחברו יחד, אז גם הגיע למכון הרי פרנקל, עליו השלום שייסד את המעבדה הזאת. מכאן גם הסמל, אנחנו המכון היחידי שיש לו גם סמל משלו, הסמל של המכון לפריון העבודה שהיה גלגל שיניים אדום, הוסיפו לו שיבולת, צבעו בירוק, וזה הסמל עד היום. ב-1971, סליחה, כשהמנהל הוקם, המכון צורף לו כמכון שביעי בתוך כל המערך הזה, וזה המכון להנדסה חקלאית, והמעבדה יושבת שם, וטוב שכך. מייסד המעבדה, דוקטור ארי פרנקל, שעסק בפיתוח ובנייה של ציוד חקלאי, תרצו, הוא אפילו הקדים את הנולד, כי אחד הדברים הראשונים שהוא הביא אי שם בשנות ה-80, זה גלשן ממונה, אם תרצו רחפן, תעשי את ההשוואות. תעשו את ההשוואות. זאת אומרת, זה לא דברים שהמציאו אותם אתמול. בניגוד למה שהצעירים אולי חושבים. או דוקטור אבי גרינשטיין עליו השלום, שפיתח את המיקון ליישום של חיטוי סולארי, יעקב קטן, יחד עם שותפים נוספים, ביניהם אבי גרינשטיין, פיתחו את החיטוי הסולארי, הוא פיתח את השיטה, איך נעשה את זה על שטחים רחבים, ונחזיק את זה כמו שצריך, וזו שיטה שעובדת עד היום בצורה הזאת. אני רוצה להתמקד בנושא שגם הרי וגם אבי עבדו, ואנחנו ממשיכים את זה עד היום. וזה טיפול בחומר ריבוי. טיפול בחומר ריבוי, תחשבו רגע, קילו של זרעי עגבניות, משקל 1,000 זה גרמים בודדים, זה אלפי, לא אלפי, אבל מאות דונמים של שטח חקלאי. אם אנחנו נגן על הקילו הקטן הזה, אנחנו בעצם ניתן הגנה מפני מחלות ומזיקים לשטחים עצומים. וזה העניין, אפשר לעשות את זה בהיקף קטן, בצורה מצומצמת, בצורה ממוקדת, בצורה יעילה. בשנים האחרונות הצורך התרחב גם לנושא של איחורים. כל אותם
קטעי עלים מסמורטטים, שקוצרים אותם כדי לעשות מהם שתילים ולגדל אותם. למה? צריך ללכת לעובדות, ואם אנחנו מסתכלים על עובדות, אז יש המון המון מחוללי מחלות שהגיעו לארץ בשנים האחרונות באמצעות חומר ריבוי נגוע, שלא בדיוק עקבנו אחרי זה ולא מנענו את הכניסה של זה. בנוסף לזה, יש לנו חומר ריבוי ממקורות שונים שאנחנו פשוט רוצים, כמו שאמרתי, לקטול את הפגעים עליהם, למנוע את ההפצה למרבית השטחים, וכמובן גם להגן על הזרעים מפני הקרקע, אולי כי גם בקרקע לא בדיוק יש, הסביבה היא לא בדיוק הסביבה הכי הכי טובה. אחת הדוגמאות הכי טובות שאני יכול לתת כפתיחה, כי באמת מייצגת, זה תפוחי אדמה. אנחנו מייבאים לזריעות בעונת האביב, פקעות זריעה בהיקף של 25,000 טון. לא התבלבלתי. 25,000 טון. צריך לחטא אותם בפרק זמן מאוד מאוד מהיר, כדי לזרוע את השדות. בעבר, זה נעשה בשיטה של תבילה, בעבר אנחנו מדברים על לפני בערך 30 שנה, בשיטה של תבילה, תבלו את הפקעות האלה בתוך אמבטים של חומר חיטוי יעיל, שנקרא כספן. החומר הזה צבע את הפקעות בסגול, אבל הוא גם צבע את כל הסביבה בסגול. ככה נראית הסביבה של מערך האריזה, לא נגעתי, זה צילומים משנות ה-80, מסוף שנות ה-80. סליחה? יפה, נכון, כמו השיר של פרינס, פרפל ריין. אבל זה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים. זה אמיתי. זה אמיתי, אמרתי, לא נגעתי. והרעיון הוא שזה לא טוב. ומכיוון שזה לא טוב, החומר הזה יצא משימוש, אז השאלה היא מה אנחנו עושים. איך אנחנו מייצרים איזושהי מערכת טובה כדי לחטא כמות אדירה של פקעות של תפוחי אדמה, בצפיפות גדולה של חומר פעיל, במקרה שאתם רואים מצד ימין שלכם, את הפקעת הצבועה בצבע זוהר, צבע פלסטי זוהר, שזה סמן מבחינתנו, ככה אנחנו רוצים את זה. זאת אומרת, אנחנו רוצים כמות קטנה, כל מי שמכין קציצות לפסח יודע שאם הוא לא רוצה הרבה שמן במחוות, הוא מרסס תרסיס שמן, אז הוא מכסה את כל המחוות, אבל לא מטביע אותו בשמן. קציצות נשרפות, נכון ויקי, אבל זה מה יש. וכל זה אנחנו רוצים לעשות עם כמות קטנה של חומר, ביעילות גבוהה ובהספקים גדולים. אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר, אמרתי, 25,000 טון, במשך מספר ימים צריכים לגמור את התהליך. אז כבר בשנות ה-90, גם הרי פרנקל התחיל לפני, ואבי גרישנה אחרי זה, אנחנו בונים לעצמנו את הכלים כדי לבדוק את השיטות. זאת הסיבה דנה שטוב בהנדסה חקלאית ולא במכון להגנת הצומח. ובאמצעות הכלים האלה, כמו לדוגמה, התא הריסוס הזה, אנחנו יכולים לשים פקעות של תפוחי אדמה, שתילים כאלה או אחרים, פירות כאלה או אחרים, ולבדוק מה אנחנו צריכים כדי לקבל כיסוי טוב והדברה טובה בתנאים מאוד מאוד מבוקרים. זה אחד הדברים הראשונים. על הבסיס הזה אנחנו יכולים לקבוע איזה תנאים אנחנו יכולים לקבל. הנה צפיפות של טיפות על נייר רגיש למים, הנה צפיפות טיפות על פירות של עגבניות שרי, זה היה במסגרת פרויקט להדביר ולמנוע נגיעות של עגבניות שרי ופירות של ענבים, באמצעות שמר שפותח במכון לטכנולוגיה של יחסון, כדי למנוע רקבונות ביחסון, או עלים, במקרה הזה עלים של זיתים. אז אנחנו יכולים לקבוע איזה מהצפיפויות היא זו שמתאימה. על הבסיס הזה אפשר לפתח את המערך, זה מערך שפותח במכון, ועד היום, תכף אני אראה, עבר להיות מערך מסחרי, שבו הפקעות נכנסות מצד שמאל, עוברות דרך איזשהו תא שבו אנחנו מייצרים ענן טיפות בגודל הרצוי, והן יוצאות, תתפלאו, יבשות. כלומר, לא צריך פרק זמן של ייבוש, כי אתם יודעים, חומר צמחי רטוב, מתחילים תהליכי ייבוש. החומר יוצא יבש כמו שהוא נכנס. באמצע יש תהליך קצר של הרטבה, כי זה ענן טיפות קטנות, שטח פנים גדול, משך ייבוש מאוד מאוד קצר, הצפיפות כמו שראיתם. זה הפך להיות תא מסחרי. היום אם תלכו למערכים מסוימים, כמו מערך הזריעה של יישובי חבל מעון, מאגד 13 קיבוצים וזורע לא מעט, כמה אלפי טונות בכל עונת גידול,
זה המערך, הוא יודע להעביר 25 טון בשעה. בנוי בדיוק באותה צורה של מערכת ניקוי בהתחלה כדי שהפקעות תהיינה נקיות, מערך של פומיות בתוך תא החיטוי שמייצר את הענן, והפקעות יוצאות לשטח מיד באותו יום, בעצם מיד באותו יום. אם אנחנו מסתכלים על התהליך הזה, אז התהליך הזה תמיד אומר, עובר מודיפיקציות, כי יצא הכספן, נכנסו חומרים אחרים, כמו שאמרה ויקי, יש פיתוח של חומרים, מה עם הדבורים, מה עם אספקטים נוספים שהם בעייתיים, אז יש צרכים נוספים. דיברה לנה על נושא של הפולימרים והאנקפסולציה של, של כל מיני חומרים פעילים, זה אחד הנושאים שאנחנו עובדים עליו עכשיו, כל מיני ננו פולימרים, או סליחה, פולימרים שמכניסים בתוכם ננו חלקיקים, כדי לשפר את ההדברה, בין שזה חומרי טבע כמו תימול, בין שזה חומרים כימיים, אבל שם אנחנו צריכים כבר כיסוי יותר טוב. אז התא הזה עבר עוד שדרוג, כדי לייצר ממש את הערפל ולא טיפות בגדלים כאלה או אחרים, וזה עובד. זה עובד, באותה צורה זה עובד גם על חיטוי של זרי בוטנים, אבל בזרי בוטנים גם יש אתגר נוסף, הקליפות. יש גורמי מחלה כמו חיידקים שיושבים על גבי הקליפה, במהלך תהליך הפיצוח של הקליפה כדי לייצר, להפיק את הזרע ולזרוע אותו, שאותו גם כן מחטאים, החיידקים האלה יכולים לעבור לזרע. אז צריך לחטא את שטח הפנים של, של הזרע, של הקליפה, כדי למנוע את מעבר החיידקים האלה. אבי גרינשטיין עליו השלום שהזכרתי אותו קודם, הגה רעיון נוסף, בוא נשרוף את זה, לא כדי לקבל בוטנים כלואים, זה לא רצוי, אלא רק כדי לחרוך את שכבת, את שטח הפנים של הקליפה בצורה הזאת, הנה המשרפה של הבוטנים, נמצאת על קו הייצור, מה זאת אומרת נמצאת על קו הייצור? הזרעים מתחילים את הדרך בצד ימין שלכם על המסך, עוברים דרך מערכת של ניפוי, נכנסים לתוך המערך הזה שזה 600 מעלות למשך 4-6 שניות, שטח הפנים נשרף, הבפנים או הבפנוכו כמו שהילדים אומרים, לא נפגע בכלל, להפך גם חיוניות הזרעים משתפרת, וזה נראה שחור, זה נראה לא יפה, זה לא כלוי למי שחושב שיכול ליהנות שם עם בוטנים כלואים, אבל זה עושה את העבודה, והנה אבי גרינשטיין בודק את, את המערך הזה בזמן שהופק, עובד עד היום ועובד טוב. כמו שאמרתי, הצרכים מתחדדים. 5 דקות? הצרכים מתחדדים והצרכים משתנים ונוספים צרכים. באו השטלנים, יש לנו בעיה. אנחנו קוצרים איחורים, המון המון שתילים שאנחנו מכירים, המון ספטנים, בזיליקום ורוזמרין ומרווה ואורגנו וטרגון ועוד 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 ועוד. הם, אורגנו זה מורכבים, זה משהו אחר, לא משנה. הם מופקים או מגודלים מאיחורים, לוקחים את, את הצמח אם הנחמד הזה, קוצרים לו 2.5 עלים, נועצים באדמה ומזה יוצא שתיל. הוא סובל מבעיות. הוא סובל מבעיות, ביקשו שנטפל באיחורים האלה לפני ההשרשה. עכשיו, איך לוקחים איזשהו 2.25 עלים ומטפלים בהם, וגם שיצאו יבשים, כי אם הם ייצאו רטובים, אז אין שום סיכוי שהם יישארו בחיים, כי הם יתחיל תהליך חיפוש. אז חשבנו על מערך של, שוב, טיפות מאוד מאוד קטנות, תא ערפל, שהאיחורים נכנסים מצד אחד, יוצאים מצד שני, ובא לציון גואל, ואז הם ילכו לשדה, וככה נראים איחורים שהושרשו. אבל ישנו איזשהו אתגר, והאתגר הוא שהאיחורים האלה אין להם מבנה. הם איבדו את הטורגור במהלך פרק הזמן, מהרגע שקצרנו אותם עד לרגע שהם הגיעו למערך. הם לא יזוזו גם אם נגיד להם, הם לא יעמדו, הם לא יתייצבו כמו שאנחנו רוצים. אז בכל זאת צריך לעשות איזושהי פעולה, והפעולה היא, כמו שאמרתי, תא ערפל, כמו שאתם רואים בתמונה העליונה, ככה נראים האיחורים בתוך התא, לקראת היציאה יוצאים יבשים. יוצאים יבשים, אבל הם יוצאים יבשים, הם מכוסים רק מצד אחד, תסתכלו על הטבלה הזאת, העקומה, העמודה הימנית, זה צד אחד בלי שהפכנו את האיחורים, הצד השני זה, עברנו הילוך אחד, הפכנו לצד השני, כמו טוסט והחזרנו. אי אפשר לעשות את זה באופן מסחרי,
אז איך עושים את זה באופן מסחרי? עלה רעיון מאוד נחמד של מסועים מדורגים. במהלך הנסיעה, הסעה של האיחורים, הם נופלים ממסוע אחד למסוע יותר נמוך, במהלך הנפילה הם מתהפכים, ובצורה הזאת הם ממשיכים לנסוע בתוך אותו תא, והכיסוי הוא מושלם. הכיסוי הוא מושלם, והשטלן או המשתלה, שזה פרויקט מאוד גדול ששותפים, של רשות החדשנות, ששותפים לו הרבה חברים, ביניהם לנה וגיא מכרז שנמצאים פה, ואנחנו משתמשים בטכנולוגיות שלהם לאנקפסולציה של חומרים. ועל הבסיס הזה כבר נבנה מערך מסחרי שיודע להעביר 100,000 איחורים בשעה. זאת אומרת, התרגום הוא מיד מהצורך, מהבנת התנאים והיישום של זה לאיזשהו אמצעי גם שישרת את החקלאי. וזאת התוצאה. לסיום, תנו לי לחזור להתחלה. לחזור להתחלה לארי פרנקל המנוח, שבעצם הבין את הרעיונות האלה והטמיע אותם הלאה לדורות הבאים, וזה בכלל הולך לחיסון של אפרוחים. ובאו אליו עם בעיה של חיסון של אפרוחים כנגד מחלות שנמצאות בדרכי הנשימה, וההבנה הייתה שצריך איזשהו חומר שנכנס לטרחאות אבל לא יורד לריאות. כי אם הוא נכנס לטרחאות ונשאר שם הוא עושה את העבודה, אם הוא יורד לריאות הוא גורם למחלה נוספת. אז הוא בנה מערך שמייצר גודל טיפות כזה, שהאפרוחים נוסעים בתוך בתוך התא הזה, בכניסה יש תא מקדים, כמו שאתם רואים בצד ימין, התא המקדים הזה זה כדי ליצור את הלחות, כי טיפות קטנות נוטות להתייבש מהר, שתישאר לכל מערך היישום, בתוך התא האפרוחים נחשפים לגודל הטיפות שיפול על הטרחאות ולא ימשיך הלאה, ויוצאים והולכים, זה נרשם כפטנט, זו שיטה שמיושמת עד היום, סגרתי את המעגל, נסכם, שהצרכים רק מתגברים, הם בהחלט רק מתגברים, כל הזמן גם נוספים. תזכרו, שינויי האקלים וכל הדברים האלה, זה לא מילים מאוד מאוד גדולות, זה דברים שמכתיבים לנו את המשך הצרכים, פיתוח התכשירים הוא בעייתי, כי יש צמצום בקונבנציונליים, ויש אתגר בלשכנע שחומרים החדשים הם א' יעילים, ב' הם גם בטוחים, כי זה שחומר הופק מחיידק או מפטריה, לא בהכרח אומר שהוא בטוח. זה שהוא טבעי, זה לא אומר שהוא טוב. אנחנו צריכים להוכיח את כל הדברים האלה. אני שמח מאוד שהייתה לי הזכות ב-30 השנים האחרונות לעמוד במעבדה הזאת. אני לא אקריא שמות, כי זה ייקח המון זמן. בטוח גם שפספסתי לוגויים. אבל זה חלק מכל האנשים וכל המוסדות שעבדנו איתם, ששיתפנו פעולה, ואני שמח. סטודנטים, טכנאים, פוסט-דוקים, משתלמים. ועוד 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 ועוד, לכולם תודה, אני שמחתי ואני אשמח להמשיך, ואני אשמח גם שהדורות הבאים ימשיכו בדרך הזאת. תודה.